אם הייתי בברית, אחד יושב עם זקן כמו של מתושלח, נראה כאילו איזה תנא דבי אליהו. אבל כשהתחיל לדבר הבנתי שזה ירחם השם ישמור ויציל, ואיזה שטויות יוצא מהפה שלו. הוא משכנע אנשים לא להצביע. אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה מדבר שם? אתה לא יודע? יש ממשלת הצללים. אמרתי, שוב בדק ממשלת הצללים. אומר לי, מעל הממשלה יש ממשלת צללים, הם שולטים על הכל, סדר עולמי חדש. בכל ההצבעה לא קובעת כלום, כי במילא הם מחליטים מי ימשול ומה יהיה. אמרתי, תגיד לי, בן אדם, אתה רציני מה שאתה מקשקש? יש תורה, יש חכמי ישראל. מה, אתה יותר גדול מהם? לא, חלילה, אבל הם לא מבינים. מי שאומר כאלה שטויות, שאומר חכמי ישראל לא מבינים, רבותיי, זה אפר לפיו. מה זה הקשקושים האלה? מה השטויות הללו? קראתי לבחור ההוא לצד. אמרתי לו, בואי נראה. הוא אומר לו, תראה, אם אתה מצביע, זה סיטרא אחרא. אתה נותן כוח לסיטרא אחרא. אמרתי לו, בוא, תקשיב לי טוב. אתה בחור טוב, תקשיב לי. לך תצביע. נכון, אתה מפחד שאולי זה עבירה? בוא נעשה הסכם, אני אתן לך כף. אם זה עבירה, הנה, אני אתן לך יד, אני לוקח אותה. אם זה מצווה, זה שלך. כן, הרב! שס! לא חזק ובאו. אמרתי לו, תתפלל עליי שיהיה לי מלא עבירות כאלה. אם אתה יכול, תתפלל, תזכיר אותי שיהיה לי מלא עבירות כאלה. שנתפוס מלא יהודים, שיצביעו שס. שיהיה לנו תורה.